אין כמו יום שישי אחר הצהריים. השבת אוטוטו נכנסת, וכבר מרגישים אווירה מיוחדת. וואו, הדגים נראים מעולה. יואו, זה מריח בול כמו שסבתא מכינה. טוב, ליאתי, אני זזה להתארגן להדלקת נרות. אז שבת שלום, ונשיקות לקטנה. אני תמיד בודקת באיזו שעה אני צריכה להדליק נרות. כי אחרי הזמן, פשוט כבר אסור להדליק. 17 לחודש... או, 6:47. יעל, תגידי ביי לפייסבוק. נשארו לי כמה דקות עד להדלקת הנרות. אני הולכת להתארגן ולהתלבש לכבוד שבת. מי אוהב את השבת? מי אוהב את השבת? לפני הדלקת הנרות, אני מקיימת עוד מצווה חשובה. ושמה מטבע בקופת הצדקה שלי. לפני שאני מדליקה נרות בעצמי, אני עוזרת לבת שלי להדליק את הנר שלה. זו אחת מהמצוות האהובות עליי במיוחד. היא מוסיפה אור בבית. וגם מאוד קל לבצע אותה. פשוט להדליק נרות. ברגע שסיימתי להדליק, אצלי כבר נכנסה השבת, ולכן לי אסור לכבות את האש. לאחר שכל הנרות דולקים, אני מניפה את הידיים מסביב לנרות 3 פעמים, מכסה את העיניים ומברכת. ברוך אתה, אדוני, אלוהינו מלך העולם, אשר קידשנו במצוותיו וציוונו להדליק נר של שבת קודש. הדקות הללו הן רגעי השיא האמיתיים שלי במשך השבוע. אני מתחברת לבורא העולם, מדברת איתו ומבקשת ממנו כל מה שאני צריכה. חיים מאושרים, נחת מהילדים, ברכה בעסקים, בריאות לכל המשפחה, והעיקר שיבוא כבר המשיח. שבת שלום. שבת שלום.